שלום, הגעתי לרועי דלס. שלום, הגעתי. אוקיי, תדע שכואב לי לעשות זה. כיצד אתה יכול לראות לתוך עיניי כאילו היו דלתות? אדרך אותך לתוך ליבתי, ששם נהייתי כל כך אדיש. אתה שר לי מילים של שיר עכשיו. מה? לא? מה? בכלל לא. מה פתאום? זה גם לא מה שאני אעשה. מה פתאום? אני בחיים לא אעשה לך את זה. אבל בחיים לא. בחיים לא. כי אני בכלל לא עושה את זה. נכון, זה בכלל לא סרטן. אבל מי הביא את זה לארץ? כן, מה, אתה פאקינג גיי? מי הטמבל שהביא? Wake me up inside! I can't wake up! Wake me up inside! Save me! קודם כל, אני רק חייב להודות לרועי דלס שתכלס הסכים לשבת ולשמוע אותי שר Wake me up inside בעברית. רועי, אתה לא יודע בכלל כמה אני מעריך אותך על זה. אני הייתי משלם לעצמי כל כך הרבה כסף בשבילה, כמה? חצי דקה המסכנה הזאת שבחיים לא תחזור לך. אז רועי דלס הוא ממש מלך והוא גבר כזה ואני מת עליו. לכו תעשו לו סאב למקרה שלא שמעתם עליו, אם אתם גרים מתחת לאבן או משהו. אבל בקיצור, מהכותרת של הסרטון נראה לי שכבר ניחשתם על מה אני עומד לעשות את הסרטון של היום. יש סוג של טרנד חדש ומפגר כזה שכאילו בעצם משתלט על האינטרנט עכשיו, רואים את זה בכל מקום, זה ממש פאקינג מעצבן אותי, והחלטתי שזה תפקידי בתור האשכנזי הכי נוזף באינטרנט לעשות על הסרטון. הטרנד הוא בעצם שאתה לוקח מילים של שיר ואתה מותח איתם אנשים. אתה יכול למתוח את אמא שלך, אתה יכול למתוח את סבתא שלך, אתה יכול למתוח את הכלב שלך, זה לא באמת משנה. עכשיו, לא הייתי כל כך מתעצבן מהטרנד הזה אם זה לא היה קליק בייט כל כך טוב. אני לא רוצה לערער פה אף אחד, אבל שכחתם לדעתי מי המלך של הקליק בייט. מי עוד עושה כותרות כמו הבחור עם התספורת הכי מפגרת בממד שאנחנו מודעים אליו, ליטרלי מתפלל בשביל שחברה שלו תחזור אליו. נראה לי ששכחתם מי מלך הקליק בייט כאן, ורמז קטן, זה אני. מסתבר שיש הרבה יותר ילדים בני 9 באינטרנט מה שחשבתי. אוקיי, ספוילר קטן, כל המתיחות, הכל, אין מתיחת ליריקס אחת ביוטיוב שהיא אמיתית. הכל, באמריקה, בארצות הברית, באפריקה, בפאקינג סוריה ובישראל, הכל מזויף. קחו לדוגמה את המתיחה שרועי דלס עשה. אני לא יודע איזה מין אמא תרשום לבן שלה אחרי שהוא רשם לה, מישהי נתנה לי להכניס את הזין שלי לתוך תוכה. טוב מותק, נעשה על זה שיחה בבית, אוקיי? אז למקרה שלא אמרתם, כל השיחות האלה, הכל, כל המתיחות האלה, זה מזויף. הם לא הגיוניות בשום דרך, ואם זה כן אמיתי, פאק מיי לייף, המצב שלנו הרבה יותר גרוע מה שחשבתי. המתיחות האלה זה כמו סיגריות, תעשה את זה פעם פעמיים, בסדר, מענה, אבל אם תעשה את זה יותר מדי, בסופו של דבר אתה תחטוף סרטן. הכמות מתיחות האלה שיש ביוטיוב כל כך גדולה, כאילו ברצינות, יש יותר סרטונים כאלה מסרטוני מיינקראפט. טיפה הגזמתי, אבל אתם מבינים למה אני מתכוון. עכשיו, כל דבר, אם אתה עושה את זה בכמות כל כך גדולה, יהפוך בסופו של דבר לאו קרינג'י או מסרטן. אם אני עכשיו אתחיל עם יותר מדי מימס של טרייבולט, זה יהפוך על קרינג'י בסופו של דבר. ואם תעשו יותר מדי מתיחות כאלה, זה הופך לסרטן. לא לשכוח, זה עדיין בקטגוריית פרנקס. זאת כנראה הקטגוריה שאני הכי רוצה שתמות בכל יוטיוב. Hi guys, Joey Salads here. Did you know 4% of the kids population smoke weed? This is crazy, I might do a double upload today. I guess I'm having my salad to go! עכשיו, אני לא אומר שאני עושה תוכן טוב יותר. התוכן שלי נוראי, הוא עשוי מבדיחות שחוקות, הוא עשוי מהעתקות מליפי ומכמעט כל יוטיובר אחר, אבל ליד המתיחות האלה אני מניח שאפשר לומר שמה שאני עושה כאן זה תוכן סביר. למה אנשים אוהבים כל כך את המתיחות האלה? בואו נסתכל שנייה על העלאות של סלאמפי נאגט, אוקיי? הטיסה הכי קצרה שהייתה לי 6,000 צפיות, אוקיי, סבבה. שאלה בתשובות, 4,400 צפיות, סבבה. הנה זה, fuck my life. אני חושב שאפשר לראות מכמות הצפיות הזאת שהאבולוציה הולכת אחורה. אני חושב שהמין האנושי לאט לאט הולך ונכחד. למה אנחנו מוצאים דברים כאלה למשעשעים? אוקיי, יש מצב שזה צירוף מקרים מסלאמפי נאגט. בואו נסתכל על לוח העלאות של רועי דלס. סוגי בעלות באינסטגרם, 14,000 צפיות, אוקיי, סבבה. לא רע בכלל. תינוק חמת הבוטנים, 11,000 צפיות, גם ממש בסדר. או, הנה, בבקשה. המצב כאן הרבה יותר גרוע מאצל סלאמפי נאגט. 300,000 צפיות על 3 סרטונים.
מה? למה? למה אני שונא את החיים שלי כל כך? למה אתם גורמים לי לרצות להתאבד? אני לא עשיתי שום דבר לא בסדר. הפאקינג סושיאל בלייד שלו. מה? איך אתה עושה את זה? אני חייב להבין שנייה. בואו נגיד שאתה עושה סטאבלו רואי דאלס אחרי שראית את המתיחה הזאת. אתה מצפה לעוד תוכן כזה? זה התוכן שבגללו נרשמת? כי אם כן, בבקשה, תטוס לארצות הברית, תקפוץ מאיזה גשר ותחסוך לכולנו הרבה עבודה. לסיכום, המתיחות האלה הם בין הדברים הכי מסרטנים שראיתי בכל יוטיוב. אני באמת לא יודע מה עוד לומר על זה, זה כזה... למה אתם מקבלים כל כך הרבה צפיות על זה? מה הסוד שלכם? פאק יו גאי, אתה לא מכיר את רוי דאלס ואת סלאמפי נאגז? המתיחות שלהם מתיחות הכי פאקינג טובות בעולם! האמת, אני ורוי דאלס דווקא חברים די טובים, אבל... מה? למה רוי? למה עשית את זה? חשבתי ש... אתה היית הנבחר רוי! אני בטחתי בך! שתי מפיקים תוכן מעולה, אבל כשזה מגיע לדברים כאלה אני חייב לדבר על זה. אין לי שום בעיה נגדם, אני מת על התוכן של שניהם, אבל... מה, למה אתם מקבלים כל כך הרבה צפיות על זה? למה אני לא מקבל כל כך הרבה צפיות? אני עושה תוכן כל כך הרבה יותר טוב. אני צחקתי למישהו להבין, אני לא באמת חושב שאני עושה תוכן יותר טוב, אני צחקתי, תרגעו. בקיצור, זה היה הרנט על הליריקס פרנקס, תורמו לי מה דעתכם על זה בתגובות. אם נוכל להגיע ל-500 לייקים, אני פשוט אתאבד. זהו, כל הערוץ הזה ייסגר, אני נתקע לעצמי כדור בראש וזהו, אני אתאבד. איך אני רואה שהסרטון הזה מגיע ל-1000 לייקים? בקיצור, תעשו לייק, סאבו, כל דבר אחר, ואני אתכם בסרטון הבא ו... פאק מיי לייף, יאללה, ביי!